אנחנו פה במושב היוגב. אנחנו במפגש ראשון, מפגש הנאה של רשת החקלאים בגישה של חקלאות מחדשת. בעצם באנו להניע את המחשבות של איך אנחנו רוצים לקדם יחד את תחום החקלאות המחדשת, מה הצרכים שלהם, מה אפשר לתמוך בכל אחד ברמה האישית וברמה הרוחבית. הרעיון כאן זה שיתוף הידע, יש המון ידע שמצטבר בשטח אצל החקלאים, אבל ברגע שננגיש אותו לשאר החקלאים ונחבר אליהם את כל המעגלים שבאים לתמוך בהם ויכולים לתמוך בהם, אז בעצם אנחנו עושים פה ווין ווין אדיר, מייעלים את הדרך להגיע ל-100% חקלאות מחדשת יום אחד, ובעצם מאפשרים לכל התהליך המעבר לחקלאות מחדשת להתנהל בצורה הכי יעילה ונכונה, שתעזור לחקלאים, שתהיה להם נוחה ונגישה, ותעזור לנו לעזור להם. אני חושבת שהרעיון של רשת חקלאים זה רעיון מעולה. זאת אומרת, אחד הדברים אני חושבת שמייחדים חקלאות זה שזה לא עובד בתנאי מעבדה. קשה מאוד לדעת מה גורם למה. כל דבר שאנחנו עושים יש אלפי גורמים שמשפיעים על המערכת. היכולת לשתף, לחשוב ביחד, לצבור מהניסיון המשותף, אני חושבת שזה רעיון מבורך. אני מאמין שהקשר בין חקלאות, ייצור מזון וסביבה, זאת אומרת חקלאות ברת קיימא, זה בעצם מה שיביא אותנו לאורך שנים עוד לעבד את האדמה בעין ושלא נאבד אותה באלף. אני מקווה שהרשת הזאת תוכל בעצם לכל מיני מעגלים של חקלאים שהם יוכלו ללמוד מהחקלאים שמיישמים כבר, ומעבר לזה כל פעם אפשר ללמוד גם ממישהו אחר מפרקטיקות חדשות, ועל ידי כך יש לימוד הדדי והפריה בין כלל החקלאים. אני חושבת שכשמסתכלים על מה החזון, מה שאני הייתי שמחה באופן אישי, שבאמת במדינת ישראל התפיסה הכלכלית והסביבתית היו חוברים יחדיו למשהו אחד יותר שלם, שנותן ערך כלכלי וביטוי לפעולות האלה שאנחנו עושים למען ייצור מזון יותר בריא ויותר סביבתי. הלוואי שהפרקטיקות האלה יהפכו להיות יותר למיינסטרים ושיוכח הערך המוסף שלהם. ברגע שיוכח הערך המוסף שלהם אז יהיה הרבה יותר קל לצרף עוד חברים ליישום שלהם, לעולם טוב יותר.